אוקיי, אוקיי. ניסיתי להיכנס כמו האנדרטייקר. רואים תיקים, לא רק תיקים באפלה. יפה. לא, לא, כי כל הקהל פה כולם אינטליגנטים, רואים תיקים באפלה, אבל אנדרטייקר, פתאום אני רואה שפה אנשים מכירים. ערב טוב, תוכנית אחרונה שלנו לשנה זו. אנחנו נפרדים לשנה זו. שנה זו. אנחנו נפרדים מ-1995, שהייתה שנה זבל. לכי לך, לכי הביתה, יש עוד אלף כמוך. 96, 2000, לכי, לכי, לא צריך אותך. אני רוצה לעבור למשהו אישי ולספר לכם סיפור אמיתי לשם שינוי. ישבתי לי בבית ביום ראשון בבוקר, קראתי עיתון ושתיתי לי מים אחורים, כלומר שוקו, ולפתע, צלצל הטלפון. אמרתי, הלו. בצד השני אני שומע בחורה אומרת, הלו, רוני, זו דלית עוד פעם. כנראה שהשיחה התנתקה, רציתי רק להגיד לך בקשר להרפס, אין לך מה לדאוג, זה עכשיו במצב רדום אצלי. אמרתי לה שאני בכלל לא מודאג, ויותר מזה אני גם לא רוני. ואז השיחה התנתקה. עכשיו אני לא יודע אם רוני קיבל את ההודעה או לא. רוני! דלית מוסרת שההרפס של הרדום, אין לך מה לדאוג. זה אמיתי, נשבע לך. נשבע. כל מיני תרופות יש כל מיני תופעות לוואי, כמו צרבת, עייפות, בחילות, אבל תופעת הלוואי הכי מוזרה של תרופה נגד דיכאון, תופעת הלוואי הכי מוזרה היא תופעה של תרופה נגד דיכאון שנקראת קלומיפרמין. כן? קלומיפרמין. נשים וגברים, זה תרופה נגד דיכאון. נשים וגברים סיפרו שאחרי שהם לקחו את התרופה, כל פעם שהם פייקו, הם חוו אורגזמה. אז אם אתם הולכים ברחוב, פתאום אתם רואים אנשים עושים ככה. אל תיבהלו, הם בסך הכל בדיכאון. צריך סיגריה עכשיו. הוותיקן פרסם מסמך, ששולל שימוש באמצעי מניעה ומזמין את ההורים להתנזר ממין כדי לתת דוגמה טובה לילדים. אני רוצה לספר משהו בסוד לוותיקן. הרבה אנשים כבר יודעים את הסוד הזה, אם כי יכול להיות שזה עוד לא יגיע אליכם. חבר'ה, אם ההורים מתנזרים ממין, אין למי לתת דוגמה. ככה זה אצל היהודים. תאמינו לי. אגב, ראיתם את האפיפיור אתמול? כאילו, פתאום הוא הרגיש, הוא לא יכול לגמור, אפרופו זה. לא, פתאום הרגיש טוב, כאילו, דומינו, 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 דומינו. לא, זה סתם, האמת. הוא התאושש. בכל אופן, אחרי שקראתי את הידיעה הזאת, נורא התעודדתי. גם לנו יש רבנים שמתעסקים בעניינים חשובים ולא מבזבזים את הזמן שלהם על שטויות. הנה, למשל, הרב יצחק הלפרין אמר שאי אפשר לגייר יצורים מהחלל כי הם לא נבראו על כדור הארץ. אני חוזר לכל החבר'ה פה שרוצים לגייר יצור מהחלל. חבל על הזמן שלכם. אגב, תחשבו בכלל לגייר יצורים מהחלל. איך בדיוק עושים ברית מילה לאיטי? הרי זה מין חציל כזה קטן עם רגליים. אין כלום, אין שם מה לחתוך. אגב, נראה אתכם עושים ברית מילה לנושא השמיני. זה יכול להיות מעניין, אה? עכשיו אנחנו מחכים לפסיקה של הרב הלפרין בעניין נושא חשוב. האם לאסטרונאוט יהודי מותר לאכול בשר בשביל החלב? בעקבות ממצאי ועדת החקירה יש חשש למעמדו של ראש השב"כ כף. הערכה היא שמי שיחליף אותו תהיה הקלדנית נון. שיטה חדשה להעלמת קמטים, במקום ניתוח, יש ניתוח, במקום ניתוח המתיחה המסורתי שבו קושרים את כל האור של הפנים לקוקו מאחורי הראש, השיטה החדשה היא להחדיר מתחת לקמטים שומן טבעי, וככה כל פעם שהקמטים חוזרים מחדירים עוד שומן. והנה אנחנו רואים אישה לפני הטיפול, הבא ונצפה. אתם רואים מצבה די עגום, ועכשיו נראה אותה אחרי הטיפול. בכל זאת העברתם לי את זה לפה. שמעיה אנג'ל מבקש לרצות את עונשו מחוץ לכלא.
אחזור על זה שנית. שמיה אנג'ל מבקש לרצות את עונשו מחוץ לכלא. איך אני אגיד לך את זה? זאת אומרת, תשמע שמיה. לא. זה קצת מוציא את כל העוקץ מהעניין. זה כאילו, בלי הסורגים זה לא... לא ממש עונש. לא? סתם, שמיה. באמת סתם. סתם צחקנו. הנה, נגמר הבדיחה ועוברים למשהו אחר לגמרי. היינו, לא, זה לא כזה. הייתי בהופעה של הפנטומימאי הנערץ מרסל מרסו. אני יודע, סנדרסון עשה גם משהו אתמול עם מרסל מרסו, אבל מרסל מרסו בא פעם אחת לארץ. אז כולנו חייבים לקפוץ, אין מה לעשות. היה ממש יפה, הוא אומן פנטומימה ענק, היה ממש יפה, חוץ מהעובדה שלא הבנתי כלום. יש לו את זה פתאום. אוקיי, החלון נקי. 40 שנה, החלון נקי. הכי גרוע, אגב, זה לגור עם פנטומימאי ולחטוף התקפת לב. אני עם התקפת לב על הרצפה, מרסל מרים טלפון למגן דוד אדום. קודם הוא נשען. עכשיו נשען. או-ג'יי סימפסון בדיכאון עמוק, יש חשש שהוא ינסה להתאבד. איזה מאמי. איך שיהיה, גם אם הוא יתאבד, בטח בית המשפט יחליט שזה לא הוא שהרג את עצמו. קשישה בת 80 קיבלה חגורה שחורה בקראטה. זה מפחיד. לא מספיק שהיא בועטת לך בראש, אתה גם גרועל את התחתונים באותה הזדמנות. מה שנקרא דאבל אימפקט. ואם לא הייתי מגמגם, זה היה יוצא נורא מצחיק. נעבור לידיעה מאנגליה, גדמי. נעבור לידיעה מאנגליה. מאומה התרחשה כשזוג שעמד להתחתן גילה שאת כל הקייטרינג, כל האוכל של החתונה, אכל חזיר. שהאוכל הגיע לכלוב שלו בטעות. מה שאני לא מבין, איך קורה טעות כזאת? מה בדיוק קרה שם? בא לחברה של הקייטרינג, מגיע, אוקיי, יש לי פה 300 מנות. איפה אני אשים את זה? על השולחן? לא. במטבח? לא. או, הנה מקום אידיאלי, הכלוב של החזיר. מרצה באוניברסיטה עסק בזנות, עוסק בזנות, כדי לגמור את החודש. בושה וחרפה. זנות כבר לא מכניסה מספיק כסף שהבן אדם צריך ללכת לארצות באוניברסיטה לגמור את החודש. באשדוד, אישה שמה מתחת לכרית כסגולה להיריון נוצות ספוגות דם של תרנגול הודו. השבוע במזל טוב נולד לה שניצל. חידת חמיצר, הייתה חידה לפני כמה שבועות, לא יודע אם אתם עוקבים, אני מקשיב לזה. אחרי הרבה זמן נפטרה החידה, והיה איזה פרס ענק של 40 אלף שקל או משהו, ואני רוצה לקרוא לכם את החידה. איך זה שכוכב ישר מחפש ענן או ירח מר, ובאין אחות נשאר ההר? התשובה היא כמובן תביעת הטיטניק. איזה רמז נתנו? איזה רמז נתנו? בלילה. כי זה קרה בלילה, הגיוני. זאת אומרת, אתה שומע רמז כזה, מיד קופץ לך תשובה לפה. מה קרה בלילה? נכון, הטיטניק קבעה! איך לא עליתי על זה? 40 אלף שקל! איך? כולנו לא הבנו את זה. עיתון בריטי מדווח שגברים צרפתים רבים, רבים, לא רבים. עיתון בריטי מד... אש! עיתון בריטי מדווח, כל כך הרבה אהבי במדינה הזאת, קיבינימאל. עיתון בריטי מדווח שגברים צרפתים רבים כבר לא כל כך הולכים למאהבות שלהם. הם מעדיפים לישון עם הדובי שלהם. כנראה שהם מכירים את השיר שובי דובי דובי, שב לי על הזובי. סתם, זובי, זובי זה שיניים ברוסית. ותחשבו על זה. לסיום, הייתה ידיעה בעיתון שבישראל מספר המבקרים במוזיאונים גדול ממספר הצופים במשחקי כדורגל. מה הקשר? לא מבין בכלל את ההשוואה הזאת. מה הקשר בין כדורגל למוזיאון? מה? בחיים לא ראיתי מישהו במוזיאון עומד מול תמונה וצועק פיקאסו בן זונה, פיקאסו בן זונה, ונגו חומו, ונגו חומו.